אז בואו נסכם את שיטת הצמתים. מסקנה הראשונה, אם נפגשים בצומת שני מוטות ולא פועל עומס חיצוני, אז שני המוטות הם מוטות 0, מה שאמרנו יש לנו איזה צומת כלשהי, ויש שני מוטות בלי עומס חיצוני, שני המוטות האלה הם מוטות 0. מסקנה שנייה, אם נפגשים בצומת שני מוטות ופועל כוח בכיוון אחד המוטות, אז המוט השני יהיה מוט 0 והמוט הראשון מקבל ממלואו את כוח הפעולה. אם יש לנו צומת, ובצומת שני מוטות, אפשר שיהיה גם 3, 4, 5 מוטות, בתנאי שיש לנו שני נעלמים. אם יש לנו 4 מוטות ו-2 מהם 0, מבחינתנו הצומת הזאת היא עם 2 מוטות. אז בצומת הזאת, אם יש לנו איזה כוח חיצוני שפועל עליה, והכוח פועל בכיוון המוט עצמו, המוט השני יהיה שווה ל-0. אפשר שהצומת תיראה ככה, המוט עדיין יהיה שווה ל-0. מסקנה שלישית, אם נפגשים בצומת 3 מוטות, 2 משלושתם לאורך קו, ואין עומס חיצוני, אז המוט השלישי הוא מוט 0, והכוחות בשני המוטות שווים. אם יש לנו מוט שלא פועל לאורך הקו, הוא יהיה שווה ל-0, שני המוטות האלה יהיו שווים אחד לשני. בתנאי שאין עומס חיצוני על הצומת. מסקנה אחרונה, אם נפגשים בצומת 3 מוטות, 2 מתוך השלושה לאורך קו אחד, כמו פה, הוא פועל עומס חיצוני בכיוון מוט שלישי. שני מוטות, פועל עומס חיצוני לכיוון המוט השלישי. אז המוט השלישי מקבל את הכוח החיצוני במלואו, אם זה היה 10, המוט הזה הוא 10, והכוחות בשני המוטות שווים. אז בואו ניישם את המסקנות על דוגמה די מהירה. תסתכל על הדוגמה הזאת. בואו נראה איך בא לידי ביטוי המסקנות בדוגמה מהירה שנעשה. יש לנו מזבח. במזבח הזה יש עומס חיצוני של 20 קילוניוטון שפועל בצומת 6 לכיוון האופקי, עומס חיצוני של 10 קילוניוטון שפועל בצומת 5 בכיוון האופקי, סמך קבוע בצומת 1, סמך קבוע בצומת 2. בואו נראה את המסקנה הראשונה. אם נפגשים בצומת שני מוטות, לא פועל עומס חיצוני, אז שני המוטות הם מוטות 0. איפה פה זה בא לידי ביטוי? אנחנו רואים את זה בצומת 7. בצומת 7 יש לנו שני מוטות, אין עומס חיצוני, ושני המוטות האלה שווים ל-0. אחר כך נעבור לצומת 4, מוט הזה 0, אנחנו לא מתייחסים אליו. אנחנו רואים עוד פעם שיש לנו שני מוטות, מוט 4, 3 הוא 0, ומוט 4, 2 גם כן הוא 0. בואו נעבור למסקנה השנייה. אם נפגשים בצומת שני מוטות, הוא פועל כוח בכיוון אחד המוטות, אז המוט השני הוא מוט 0, והמוט הראשון מקבל במלואו את כוח הפעולה. במקרה הזה מסקנה 2 לא מופיע, אנחנו יכולים לראות את זה פה. אני יכול להגיד גם שמסקנה שלישית לא נמצאת. נעבור למסקנה שנובעת מ-3 ו-1. אם נפגשים בצומת 3 מוטות, 2 מתוך השלושה לאורך קו 1 הוא פועל עומס חיצוני בכיוון המוט השלישי, אז המוט השלישי מקבל את הכוח החיצוני במלואו, והכוחות בשני המוטות הראשיים שווים. איפה אפשר לראות את זה במבנה הזה? אפשר לראות בצומת 5. צומת 5 יש 10 קילוניוטון בכיוון מוט 5-3. כל ה-10 קילוניוטון ייכנס למוט הזה, ומוט 5-1 יהיה שווה למוט 5-6. אז בואו נראה איך נוכל לפתור את המסבך הזה. קודם כל נמצא את הריאקציות. אחרי שמצאנו את הריאקציות נעבור לצומת 2, כי יש לנו רק מוט 1. הצלחנו לפתור. אחרי שמצאנו את מוט ב-2, נעבור לצומת 1. בצומת 1 יש לנו שתי משוואות בשני נעלמים. נמצא את N15 ו-N13. אנחנו יודעים ש-N15 שווה ל-N56. גם את זה נמצא. ונעבור לצומת 6, שתי משוואות בשני נעלמים, נמצא את N63. מכאן שפתרנו את המבנה גם על ידי מסקנות וגם על ידי משוואות שיווי משקל. וראינו שהמסקנות פישטו לנו את המבנה. במקום לעשות על כל צומת שני משוואות בשני נעלמים, לקחנו את המסקנות והשלחנו אותם על המבנה.